יצא לך לשמוע על טלסקופ שמשוגר עכשיו לחלל? ראיתי משהו. טלסקופ לא אמור להיות בכדור הארץ. זה מעניין אותך? לא כל כך. כזה על חצובה במרפסת של איזה מישהו? רגע, משגרים את הטלסקופ? אכפת לך כאילו שזה קורה? לא. יצרו טלסקופ משוגר לחלל. סיפרו לי את זה. ציפו שאני אתלהב. כי זה מה שאני עושה. ואני כזה... מגניב? מה מצפים לגלות איתו שלא גילויים אחרים? כמה רחוק מכדור הארץ? כאילו אני נוכל לראות דברים שלא ראו עד כה מבחינת מרחק. אז עם הטלסקופ ירדו אם יש חייזרים או לא? יראו חייזרים? תודה על השאלות. אני מעריכה את זה. אז מצד אחד ממש בא לי להתלהב מדברים שכזה קורים בחלל, מדברים על גלקסיה, על היקום. ומצד שני, מפחדת לצאת סתומה. ולכן אני עומדת ללכת למי שהכי אכפת לו, למדען, שאשכרה עומד לחקור עם הטלסקופ הזה דברים כמו מסע בזמן. הטלסקופ הזה בונים אותו כבר 30 שנה, נכון? קצת פחות, אני מקווה. ו10 מיליארד דולר. זה הגיוני? אאוץ', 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 אאוץ'. קודם כל, לשגר דברים לחלל זה מורכב. זה לא תמיד עובד. דברים מתרסקים, דברים מתפרקים לא עלינו. דבר על טיל בין הגדולים ביותר שיש לנו היום. יש לנו כבר טלסקופים. יש לנו אחלה תמונות שאנחנו רואים, הכל יפה. כאילו, מה הדרמה? מה הוא ייתן לנו שלא קיבלנו עד עכשיו? הוא יספק לנו את התמונות הכי חדות, הכי ברורות, הכי עמוקות ורגישות של היקום המוקדם. וזה מה שהכי מעניין אותי. אתה אומר היקום מוקדם, אני מדמיינת חזרה בזמן גרסת סרט מדע בדיוני לבחירתי. כן, אולי יש לי שיער שם, אני לא יודע. אנחנו מסתכלים על דברים רחוקים. אנחנו מסתכלים כמו שהם היו בעבר. סתם דוגמה, מה שאנחנו רואים את הירח בלילה, מאיר, אנחנו רואים אותו כפי שהוא העיר לפני קצת יותר משנייה. כי לאור לוקח 2.2 להגיע מפני הירח אלינו כאן, בערך. כשאנחנו רואים את השמש זורחת ביום, השמש רחוקה יותר. אז לאור מפני השמש לוקח יותר מ8 דקות להגיע לכדור הארץ. כלומר, אם מחר פתאום השמש, וופ, נעלמת, יהיה לנו עוד 8 דקות של אור ליהנות לפני שנדע שקרה משהו בכלל. מהמם, ואז נמות כאילו. כן, כנראה. אוקיי. אם יש מישהו מאוד רחוק, שיש לו איכשהו טכנולוגיה לראות את כדור הארץ, למשל הוא במרחק של מאות מיליוני שנות אור. שנות אור. אנחנו אומרים מיליארד שנות אור, כי לאור לקח מיליארד שנים להגיע מהנקודה הזאת שהטלסקופ שלנו עכשיו רואה, עד העיניים שלנו. וכל מה שאנחנו רואים עכשיו, זה בעצם את האור הזה מלפני מיליארד שנה. אם יש מישהו מאוד רחוק, שיש לו איכשהו טכנולוגיה לראות את כדור הארץ, למשל הוא במרחק של מאות מיליוני שנות אור, אז יכול להיות שהוא עכשיו עדיין רואה את כדור הארץ הקדום, דינוזאורים, פגיעת מטאור, אבל יש בעיה, הוא גם לא יכול להזהיר אותנו. כי אם הוא ינסה להזהיר אותנו, לתשדורת הזאת גם ייקח את אותו זמן בדיוק להגיע, זה יהיה מאוחר מדי. שנייה סדר בזמנים, היקום שלנו בין 13.8 מיליארד שנה. כדור הארץ והשמש, 4.5 מיליארד שנה. צעירים צ'יקים. עד כמה רחוק הטלסקופ יוכל לראות? את המפץ הגדול עצמו אי אפשר לראות. יש את קרינת הרקע הקוסמית שזה כמו ערפל כזה. אם נלך יותר מדי אחורה, בזמן נגיע לערפל של הפיצוץ של המפץ הגדול. אתה רואה בעצם טשטוש? כן. זה מלהיב ככלל, אבל אז אני אומרת סבבה. גילית גלקסיה מכזה 300 מיליון שנה אחרי שהיקום נוצר, ו... לפני 120 שנה, כל האסטרונומים הכי חכמים חשבו שיש רק את שביל החלב ביקום. לא ידעו בכלל שיש עוד גלקסיות. פאסט פורוורד 100 וקצת שנה, אנחנו יודעים שביקום יש מאות מיליארדי גלקסיות, בתוך כל אחת מהן מאות מיליארדי כוכבים, וכל היקום הזה עוד הולך ומתפשט, ולא רק שהוא הולך ומתפשט, הוא אפילו מאיץ את ההתפשטות שלו, כי הוא מלא במשהו שנקרא אנרגיה אפלה. מה קורה ביקום המוקדם? לא ברור לנו. האם קודם נוצרו למשל כוכבים מבודדים ללא גלקסיות, ואז התחברו לגושים שנקראים גלקסיות, או נוצרו ישר גושי גז ענקיים, פרוטו-גלקסיות, ובתוכם כבר התחילו להיווצר הכוכבים. לא יודע. אבל עכשיו יהיו לנו מאות ואולי אלפי גלקסיות כאלה שנכיר, אם יש לנו מזל. באתי לשיחה הזאת עם מטרה מאוד קונקרטית, להבין פרקטית. אני רוצה שהוא יסביר לי למה שיהיה לי אכפת, איך זה משפיע עליי, מה יהיה. ואני כאילו תכלס יוצאתי משהו אחר. למה? אם לא היינו שואלים כל כך הרבה למה, אני לא יודע איפה היינו. אז כן, יוצא שחלק מהלשאול למה זה להתבונן בשמיים ולשאול מאיפה הגענו ומה מקומנו ביקום. האם אנחנו במרכז? האם אנחנו מיוחדים? אולי אנחנו משעממים? ולאן אנחנו הולכים? ואני חושב שזה משהו שמייחד את האנושות. אז בוא נזרום עם זה. אתם מאמינים שיש חייזרים?
כן. אני באמת לא מאמינה שיש חייזרים. כאילו, מה שאני מבינה על מה זה חיים, אז כן. אני מאמינה בחייזרים. ואם אתה רוצה להגיד לך שהיקום הוא אינסופי, אז כן, אז אנחנו לא היחידים. כולם משום מה מאוד בטוחים בזה שיש חיים אחרים, אבל אף אחד מהם לא אסטרופיזיקאי ומתעסק בזה. אולי בפלנטה אחרת. עליהם מיליארד שנה להתפתח. אנחנו רואים כמה מהר טכנולוגיה יכולה להתקדם. זה צריכה להיות פנטסטית. הם כבר היו יכולים להסתובב ביקום. הם היו יכולים להגיע אלינו. הם יכולים לשדר לנו. חס וחלילה יכולים לכבוש אותנו. כן. איך זה שזה לא קרה? אוקיי. בהינתן, כל הידע שיש לך, אתה מניח שאנחנו לבד ביקום? אני די בטוח שלא. אני די בטוח שאנחנו לא לבד. אבל בואו, הוליווד בצד שנייה, הם לא באמת מחפשים חייזרים. הם מחפשים עם הטלסקופ מקומות שיש בהם היתכנות טובה לחיים. המאמצים של המדענים או של המדע זה לחפש פלנטות יותר קטנות, קצת כמו כדור הארץ, שיש להם אטמוספירה, ויש להם סימני חיים, שזה חמצן, פחמן וכן הלאה. ועכשיו, לשאלת ה-$10 מיליארד, למה אי אפשר לעשות את זה מכאן? מכדור הארץ. למה צריך לקחת את הטלסקופ למרחק של 1.5 מיליון קילומטר מכאן? לחלל. כי האטמוספירה שלנו בולעת את אותה קרינה שאנחנו רוצים לראות נבלעת אחר כך בפלנטות הרחוקות. אוקיי, אז אטמוספירה, שכבה של מלא מלא גזים, והיא בגדול כמו ענן שפשוט מסתיר לנו את מה שמאחוריה. זאת הסיבה שטוב לצאת מכדור הארץ לחלל. וזאת גם בדיוק הסיבה שבגללה החוקרים כל כך מתעניינים באטמוספירות של כוכבים אחרים. עכשיו רק אני אחבר לאטמוספירות. כן. תחשבי עכשיו שהפלנטה הזו, זה לא סתם סלע, מסביב לפלנטה יש אטמוספירה. גם האוויר קצת בולע את האור של השמש. זה משהו שג'יימס ווב פעם ראשונה, או לפחות בצורה הרבה יותר טובה, מתיימר למדוד. הוא מתיימר למדוד את אותה אטמוספירה שבולעת את קרני האור של הכוכב. והיכולת הזו גם תאפשר לו להגיד מה יש באטמוספירה, ולספר על התנאים הפיזיקליים. אז אנחנו לא מחפשים חיים. אנחנו לא נראה שם איזושהי תנועה. אנחנו מחפשים תנאים לחיים, כמו למשל מים. איך טלסקופ רואה מים? אפשר לחשוב על זה כצבעים. צבעים מיוחדים שהמים בולעים, או שהחמצן בולע, ולכן יוכל לזהות את המולקולות שנמצאות באותה אטמוספירה של אותה פלנטה, כתוצאה מהאור של הכוכב שיושב מאחוריה. אז אם זו קשת, מה שהוא יחפש זה בעצם מה חסר בקשת. נכון. ואלה, נגיד, כל צבע שחסר, זה הצבע שבדיוק מימן בולע. נכון. זה הצבע שחמצן בולע. בדיוק, נכון. ויש לו יכולות פנטסטיות לעשות הפרדה מאוד גדולה, כך שבאמת חמצן יהיה במקום אחד בספקטרום, ומימן יהיה במקום אחר, ומים במקום אחר. אוקיי, אז נוכל לזהות כוכבי לכת שיש בהם תנאים לחיים. ואז מה? זה לא אומר שאני צופה שבשנים הקרובות אנחנו נגלה חיים ברמה כזו או אחרת במקומות רחוקים, ובוודאי ובוודאי אני לא מאמין שנצליח תקשר. כבר הרבה שנים מדענים שולחים תשדורות רדיו עם כל מיני קודים וסימנים ואותות מתוך תקווה שאולי מישהו יקלוט את זה. צריך להבין שהמרחקים לפלנטות האלה הם אדירים. במקרה הטוב, ואני עוד לא דיברתי על הקשיים הטכנולוגיים של שהאות יגיע מספיק רחוק ושאני ידע לקלוט, וכן הלאה, סביר להניח שיעברו כמה אלפי שנים עד שאני אשמע ממנו חזרה. תכלס, כאילו, מי אמר שהחיים נראים כמו החיים שיש לנו היום? לא אמרו. לא אמרו שהחיים הם כמו אצלנו. זאת יש לי הנחה, בוא נגיד, סברה ראשונית, כי לחפש חיים שאנחנו לא יכולים לדמיין איך הם נראים, זה כמובן הרבה יותר קשה. אבל בהינתן שזה החיים שאנחנו מכירים, אז זה גם הסוג חיים שאנחנו מחפשים, ושומרים על ראש פתוח. אולי נראה משהו שלא ציפינו. להסתכל לעבר של היקום, זה להסתכל למכנה המשותף הכי רחב שלה. זה באמת מאיפה כל היקום הגיע, מאיפה כל הכוכבים הגיעו, כוכבי הלכת, אולי כל צורות החיים שיש, וכל החומרים וסוגי האנרגיה שמרכיבים אותנו. אז זה באמת להסתכל בארכיאולוגיה של כל הקיום בכלל. הטלסקופ הזה יאפשר לנו אולי, אולי, אולי לגלות אם יש עוד חיים חוץ מאיתנו. הבאסה, גם אם הוא יגלה את זה, לא נוכל לדבר איתם, ללכת אליהם, לבקר אותם או לכבוש אותם. זה טוב, זה רע. כל מה שצריך עכשיו זה רק שהטלסקופ אשכרה יעבוד. אתה מאמין שווב יצליח? חייב להצליח. ווב חייב להצליח. אחרי כל השנים שהושקע, אחרי כל הדברים שהזיזו הצידה בשביל שאפשר יהיה לעשות אותו, הוא חייב להצליח.
בימים הקרובים, הטלסקופ הזה עומד להיות משוגר לחלל. ואו שהעבודה של אלפי אנשים ועשרה מיליארד דולר תלך לטמיון כי הוא יתפוצץ בדרך, או שהוא יצליח, יגיע ליעד שלו, ואנחנו נתחיל לגלות איתו דברים על העולם, דברים שאפילו אנחנו כנראה לא יכולים עדיין לדמיין. וזו סיבה מספיק טובה שיהיה לי אכפת.